מקסים, מקסים. אין, טל גאון, גאון. אני מאוד מעריך אותו, הוא מוכשר בטירוף. היה נהדר, נחמד, איננו מאוד, שחקנו הרבה. איזה כיף, אחלה. אתה פשוט הורס, במיוחד השיר על מירי. כל הקטע על הילדים זה קטע הורס. לא ילדים? לא ילדים. זה כמו ללחוץ ראש של צופח. פסיכופת אמיתי, אבל בכיף. תענוג, תענוג, תענוג. פשוט חוויה. מופע נהדר. טל מקסים, הוא מאוד חביב, והוא אנרגטי. כל מילה בסלע. נכונה ומצחיקה. ללקק את האצבעות, אשכרה, חוצוץ.